בקיץ הקרוב. זה התחיל בסיפור תמים של אהבה. היינו בחוף מהמם, התחלתי עם איזה בחור במסיבה. מכיר את הטראפי? סוכס שמכיר את העבודה. ודיברנו בפייסבוק. טקסט מטורף. עם נטע כמובן. ועם 4 חצנים. אבל הדברים יצאו משליטה. זה היה ממש מוזר. זה נעשה את ההגדרות שקוראים בחיים. יש בחור. מאוברול מלומר, חליפה חלק אחד, נעלי בובה וקליפ. ויש בחורה. וואו, מה זה מעפן. ויש בר רפאלי. הציע אותי מריכוז לגמרי. הסיפור הוא לא מה שחשבתם. מעט. אני נטלי, אבוקטר. אני גרה בבת גלית. וגם לא מה שהם חשבו. חוץ מפה, לבאת לברזיל. אוסטרליה. תאילנד. איפה להודו לחודשיים. אני מאוד מתגעגע לאשדוד, בעיקר. הדברים יוצאים מהקשרם. פה בדרך לביטו, ואז איזה זקנה אחת שאלה אותי. בא לך לעשות לי פיתוק? למה שעזרת את זה? כי תמיד אהבתי אומנות. אהבתי תמיד... מלא בשר, סינדן סריקות, וקניה שייטר. סליחה, כאן נכון בעירי. לוקחים גזר, עושים סלייסים. חוגה בצורת זין. קו של פפריקה, חצי קו של קורקום. מתגן אותי מצד לצד. רתיחה, רבע שעה, אחרי רבע שעה. כל האוכל ברטבים, עליי! אני לומד כתוב גרפי בביטו. מה אני לומד? אני לומד במכללת כרמל. לומד כתוב גרפי. שנה ב' בביטו. מסיימת עכשיו שנה שנייה. בביטו בשפיים. התחלנו לסלטר. מסיים את הסמסטר עכשיו. ולחלקנו זה עוד לא הסוף. כן, אני עדיין נשאר פה. יש לי קורס קיץ בעברית ואנגלית ובטח בעוד שפה שאני לא יודע איזה. וזהו.